אנחנו מאוד מאוד שמחים שהצטרפתם אלינו. תודה רבה למירית, תודה רבה לאיציק, שותף ענק לדרך ולדברים שאני אציג לכם מיד. כמו שכולכם יודעים, קיבלנו ב-YES החלטה אסטרטגית מאוד מאוד משמעותית, ואנחנו נבצע מעבר מלא לשידורי IP, שידורי טלוויזיה ב-IP, בדיוק כמו שהסברנו והגדרנו, כך שעד תחילת 2026 כל לקוחותינו יצפו בטלוויזיה בשידורי IP ולא בתווך הלווייני. היינו החברה הראשונה בעולם להכריז על מהלך כזה, למיטב ידיעתנו גם היחידה, והמהלך הזה, הגדול הזה, מאפשר לנו לחדש ולהביא שיפורים כל הזמן. ואכן השקנו לפני שנתיים את YES Plus, שהוא מוצר הדגל שלנו במעבר ל-IP, והגדרנו מחדש את חוויית הצפייה עם ההשקה הזאת, הבאנו בינג' מאוד מאוד מתקדם, YES Plus Live שמאפשר צפייה ללא דיליי, קטשאפ, 130 ערוצי קטשאפ, ממשק חדשני לילדים וכולי וכולי. אבל לצד חוויית הצפייה הזאת שהראינו, אנחנו גם תמיד דואגים לתוכן איכותי ומגוון, ויש לנו היום את שירות הסטרימינג הישראלי הגדול ביותר ואחד הגדולים בעולם, עם 140 ערוצים ליניאריים, עם עשרות אלפי שעות צפייה ב-VOD, ועם כמובן גישה לאפליקציות המובילות בעולם. אז אני שמח מאוד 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 לבשר על 200 אלף לקוחות שכבר צופים בטלוויזיה על גבי האינטרנט. זו בשורה גדולה, אנחנו מאוד גאים בזה. בזמן יחסית קצר, מעל 35% מלקוחותינו צופים בטלוויזיה על גבי האינטרנט. ואנחנו לא עוצרים, ובחודשים הקרובים, ממש בחודשים הקרובים, נהפוך לחברה הגדולה ביותר עם שידורי הטלוויזיה ב-IP, עם מספר המנויים הרב ביותר בתחום. אנחנו מאמינים שהסיבה לצמיחה המהירה הזאת היא המוצר, השביעות הרצון הגבוהה מאוד של המוצר. 90% מלקוחותינו אומרים שהמוצר הזה הוא חדשני ומתקדם, וכשאנחנו שואלים את אלה שעברו אליו, הלקוחות החדשים במוצר, מה הם אומרים? הם אומרים, זה שיפר לנו את חוויית הצפייה. ואני אומר לכם שזה לא רק תחושה, וזה לא רק משהו שמעידים עליו, אלא הוא באמת קורה בפועל. כי צורת הצפייה שלנו, של מי שב-YES Plus, השתנתה. גידול של עשרות אחוזים בצפייה ב-VOD, גידול של עשרות אחוזים במה שאנחנו קוראים פעולות טיימשיפט, קטשאפ, סטארט אובר, ושימו לב, מעל הכפלה של צפייה בהפקות המקור הישראליות שלנו, של YES. והזדמנות שלי לחשוף את עשרת התכנים המובילים בצפייה ב-YES Plus. שימו לב, תשעת הראשונים, הפקות מקור שלנו, שילוב של סדרות חדשות לגמרי, כמו בני אור, הטבח, מלכת האופי של ירושלים, מעילה, לצד עונות חדשות של סדרות אהובות ומוכרות, כמו שטיסל והבוזגלוס. אז כמו שאמרתי, אנחנו משקיעים הרבה מאוד בעולם התוכן. אנחנו תמיד תמיד משקיעים, ואכפת לנו מאוד, מנושא השירות ללקוח. והרגל השלישית בעולם של הטלוויזיה היא כמובן הרגל של איכות הצפייה וחוויית הצפייה, ותמיד האמנו בזה, ובאמת גם בשנים האחרונות, בעצם בארבע שנים האחרונות, עם הכניסה של סטינג לעולם, עם ההשקה שלו, אנחנו מאוד מאוד גאים בו בסטינג, מוצר שצומח, מוצר שגדל, ומאז אנחנו ממשיכים לפתח את התווך הזה של שידורים באינטרנט, ב-YES Plus, באנדרואיד, באפל, YES Plus Live וכולי. והיום אני בעצם רוצה לשתף אתכם בשלב הבא, YES Plus 2.0, הדור הבא של חוויית הצפייה, מכלול שלם של פיתוחים ושכלולים שאציג מיד. אז אורח החיים שלנו הוא מאוד מאוד דינמי, יש המון המון תכנים שבאים אלינו לצופה, היקף התכנים עולה, ובעצם אנחנו בסוג של הצפה. מנגד, כל אחד מאיתנו, כל אחד מבני המשפחה, הוא אחר, עם אהבות אחרות, עם העדפות אחרות, וזה מתעצם עוד כשמדברים על פערי גילאים,
לנו ברור שצריך לעשות סדר בדבר הזה, סדר בממשק, ולקוחותינו אומרים לנו, אנחנו רוצים שתייצרו לנו חוויה מותאמת אלינו, חוויה אישית בשבילנו. ולכן היום אנחנו משיקים לראשונה בפלטפורמה ישראלית את MyTV, פרופילי צפייה אישיים מותאמים לכל אחד, חוויה צפייה אישית גם בתכנים הליניאריים וגם ב-VOD, שזאת כמובן חדשה, עם יכולת להכיל או כל אחד לפתוח לעצמו שישה פרופילים במשפחה לבני המשפחה, ובעצם כל אחד מבני הבית יוכל לייצר לעצמו רשימת צפייה אישית, יוכל לסמן לעצמו ערוצים מועדפים, ויוכל להמשיך לצפות בפרק שהוא רואה בדיוק מהמקום שהוא צפה בו עד כה, וזה לא משנה אם מישהו אחר במשפחה רואה את אותו הדבר והתקדם קדימה, כל אחד יוכל להמשיך לראות בדיוק מהמקום שבו הוא סיים. ולמי שמאיתנו יש ילדים קטנים, גם פה בשורה גדולה מאוד, את הממשק שלנו, הממשק הנפלא של הילדים, אתם כולכם מכירים, והיום חידוש נוסף, פרופיל לילדים, פרופיל מותאם לילדים, גן סגור, כך שבעצם יש לילד את העולם שלו, והעולם הזה, מה שחשוב, לא מתערבב עם העולם של המבוגרים, כך שגם ההורים לא רואים את מה שיש לילדים, והפוך. וחדשה עולמית, רק ב-YES, אנחנו גם דואגים לגילי הביניים, לבני הנוער, פרופיל טווינס, פרופיל שמותאם לבני נוער, עם התכנים שלהם, ועם יכולת מעבר לפרופיל של מבוגרים, אבל גם פה, תוך הגנה עליהם, עם באמת יכולת צפייה בערוצים שמותאמים או בתכנים שמותאמים לבני נוער. אז האם אתם מוכנים למהפכה הבאה של YES פלוס? קבלו את MyTV, פרופיל הצפייה האישי שלכם. בפעם הראשונה תוכלו ליצור לעצמכם פרופיל צפייה אישי באזור נפרד ופרטי עם כל התכנים שאתם אוהבים. בכל בית עד שישה פרופילים אישיים לבחירתכם. והכל בממשק מתקדם, קל ונוח לשימוש. מהיום, הטלוויזיה הטובה בישראל מביאה לכם את חוויית הצפייה האישית המתקדמת בעולם. MyTV, העולם האישי שלכם ב-YES פלוס. זה לא נגמר כאן, ולנו ברור שככל ש-YES פלוס תצמח ותתרחב, ייכנסו אוכלוסיות שהן פחות טכנולוגיות, פחות חובבות שינויים, ואנחנו חייבים להתאים את עצמנו לדבר הזה. ואחד האתגרים בעולם החדש הוא כל עולם הזיבזופ, או עולם הניווט, ואנחנו מתאימים את עצמנו ובודקים את עצמנו כל הזמן, ולכן השקנו לפני מספר שבועות ספורים, שלט חדש, חלקכם אני יודע מתנסים בו בהנאה רבה, שלט עם לחצני זיבזופ מהירים בין ערוצים, עם לחצן מיוט, כניסות לטלוויזיה, באמת עושר נפלא, וכמובן גם יכולת של גישה לאפליקציות תוכן מובילות בארץ ובעולם. אבל זה לא הדבר היחידי שעשינו בעולם של הניווט והזיבזופ, ופה חדשה עולמית, כפתורים מהירים, תפריט חכם שלנו, שבעצם בלחיצת כפתור אחת על השלט פותח בר ניווט, שהבר הזה מאפשר לך או להיכנס למקלדת נומרית ולהגיע בקלות לערוץ, או להיכנס לערוץ האחרון שהיית בו, או לערוצים מועדפים, או לבצע מכלול פעוליות של סטארט אובר, הקלטה וכולי, ואני מיד אדגים את הדבר הזה. והחידוש הזה גם הוא פרסונלי, בדיוק כמו שהראיתי לגבי הפרופילים, אתם יכולים לראות שהאימא והאבא, כל אחד עם התכנים המועדפים אליו, וכל אחד מהם ילחץ על הכפתור, לחיצה אחת ארוכה, יראה את הדברים שמתאימים לו לפי אהבותיו. ובנוסף, אנחנו משתדרגים בממיר חדש, אני יודע שאני ככה מפיל עליכם הרבה דברים, ממיר חדש עם יכולות חדשות, עם מעבד עוצמתי וזיכרון חזק, ששפר עוד יותר את המהירות, עם תמיכה בפרוטוקול Wi-Fi 6, וכמובן תומך סיבים, תומך במהירויות גבוהות, עד 1 ג'יגה, מאוד מאוד חשוב
מבחינתנו. והפיתוח וההשקעה שלנו לא נעצרים רק בחוויה הטלוויזיונית או במסך הטלוויזיה. אנחנו רוצים להראות לכם גם מה אנחנו עושים בעולם המובייל. ויס כבר לפני 8 שנים זיהתה את הטרנד הזה או את המגמה הזאת של הסתכלות וצפייה בווידאו על גבי המובייל, והשקנו את יס גו, ובעצם אנחנו רואים כל השנים צמיחה מאוד מאוד גדולה בסטרימינג על גבי המובייל. 2/3 מהתעבורה העולמית היום במובייל הם של סטרימינג, וזה ילך ויצמח, והדור החמישי כמובן מעצים את המגמה הזאת, ולכן אנחנו משיקים בשבועות הקרובים את יס פלוס מובייל, חוויה אחרת, חוויה נרחבת שמאפשרת גם את הממשק החדשני שיש לנו של יס פלוס בטלוויזיה, נוכל לראות אותו במובייל, כמובן מותאם למכשירים סלולריים ולטאבלטים, וכמובן את הפרופילים, זאת אומרת גם במובייל נקבל את החוויה הפרסונלית האישית. אבל זה לא הכל, הוספנו עוד 2 חידושים באפליקציית המובייל. האחד, Download to Go, כל אחד מאיתנו יוכל להוריד את התכנים שהוא רוצה, כמעט כל התכנים שהוא רוצה, ואם למשל עולה לטיסה, הוא יוכל לצפות בטיסה גם אם אין לו אינטרנט, וכמובן בכל מקום אחר שהבן אדם רוצה או חפץ לכך. והקמנו אזור מיוחד להפקות המקור שלנו. ראיתם כמה הן אהובות וכמה הן חשובות, ולכן יהיה פה אזור מיוחד עם עוד קטעים של מאחורי הקלעים, עם רעיונות, דברים מיוחדים שיהיו רק במובייל. אז תנו לי לסכם עבורנו מה היה לנו פה. בעצם יס פלוס 2.0 עם הפרופילים האישיים MyTV, עם הכפתור החכם, פעולות המהירות שניתן לבצע. לאחר מכן הוספנו גם את השלט, ממיר חדש ואת אפליקציית המובייל. הכל יושק בשבועות הקרובים, הכל ללא תוספת תשלום ללקוחות יס פלוס, וכמובן גם הכל יבוצע אוטומטית, כך שהלקוחות לא יצטרכו לא לבקש את זה. אנחנו נדאג שזה יגיע לכולם ונידע את כולם. ברשותכם נעבור להדגמה קצרצרה. אז פה אתם רואים בעצם איך נראה המסך הראשי של הפרופילים. אנחנו מדברים על משפחה ממוצעת, אבא, אמא, יאלי ודניאל הם תאומים לצורך העניין, בני 12, מאיה נניח שהיא קטנטנה בת 5 בגן הילדים, ובואו ניכנס נראה מה יש בפרופיל של אבוש. זה פרופיל אמיתי שלי, מה שאתם רואים כרגע פה. הוא מתחיל כמובן מתקשורים שלנו, מקידומי תוכן שאנחנו מנגישים לקהל, ולמטה אתם רואים המשך צפייה. אתם מכירים את הממשק הזה, זה לא נראה לכם אולי חדש, כי זה היה לנו קודם, אבל מהיום הממשק הזה, או הסווים ליין שאנחנו קוראים לזה, הוא רק שלי. זאת אומרת שבהמשך הצפייה שלי, ובהמשך הצפייה של שאר בני הבית, יהיו דברים אחרים, וזה מאוד מאוד חשוב. אגב, הטיפ הכי חשוב שאני יכול לתת לכם היום, זה לראות את היורשים. אני קצת מפאת הזמן תקוע עוד בפרק הראשון העונה, אבל סדרה מאלפת. וכמובן, אם הולכים שמאלה, ניתן לראות תכנים נוספים. שוב, למטה, קידומים שלנו, מה ניתן לראות, הדברים הנצפים ביותר, ומגיעים שוב, רשימת צפייה והקלטות. אלה דברים שאני סימנתי, שאני רוצה לראות, הדברים שלי. אני מבטיח לכם שצ'רצ'יל, זה סריטה אישית שלי, אצל יתר בני המשפחה, לא תראו את הדבר הזה. וערוצים מועדפים, גם אזור אישי, זאת אומרת שפה יש לנו לוגיקה מאוד מאוד חכמה. הבן אדם יכול או לסמן ערוצים שהוא אוהב, או לחילופין, אנחנו יודעים לזהות אם במה צפית הכי הרבה, ולהכניס את זה לפה. עכשיו ברשותכם אני אלחץ לחיצה ארוכה על השלט. אופ, נפתח לנו, כפי שאתם רואים, בר הניווט למטה. אני אלך להתחיל ממקללת הערוצים, אני אעמוד עליה, קליק. נגיד נלך לערוץ 6, הייתי יכול להחליט כל ערוץ אחר כמובן, כמובן שאם יש מרווח בין הערוצים זה נהיה עוד יותר חשוב, וראיתם זריזות, נכנסתי
מאוד מהיר. בואו נגיד שראיתי את זה, נהניתי או לא נהניתי, אני לוחץ שוב לחיצה ארוכה, ואני רוצה לחזור למה שראיתי קודם, לוחץ, אתם רואים, הייתי בערוץ הדרמה, ואני נכנס לערוץ הדרמה בצורה פשוטה ומהירה. דברים נוספים, שוב, ערוצים המועדפים, שני ערוצים שבאמת המערכת יודעת לזהות שאני צופה בהם, ויכולות ביצוע של סטארט אובר, הקלטה, וכמובן הקלטה כסדרה, מידע ודברים נוספים. שוב אני מזכיר, הבר הזה הוא יהיה שונה לכל אחד מבני הבית, והוא גם לכל אחד משתנה כתלות במקום שהוא נמצא בו בממשק עצמו. בואו עכשיו, לצורך העניין, נעלה ונחליף ונראה, למשל, מה קורה אצל מאיה. ורגע, סליחה, אחד ימינה, בבקשה. מה קורה אצל מאיה? אני מזכיר לכם, מאיה קטנטנה, בת 5, קודם כל אתם רואים, זה עולם אחר, עולם שכולו טוב, צבעוני, נראה אחר, זה הממשק שלנו עם דמויות, וגם פה, לחיצה ארוכה על השלט, פותחת לנו בר, והבר הוא מותאם, הוא אחר. שוב, אפשרות לעבור לערוץ האחרון, או לדמויות שאנחנו יודעים ומזהים, שבאמת הצופה הקטנטן אוהב ונהנה. אז עד כאן ההדגמה הקצרה שלי להיום, וככה אולי, אוקיי, ואולי לסיום, רגע מיד, אולי לסיום אני אגיד רק שברור לנו שיש עלינו, מוטלת עלינו חובה מאוד מאוד גדולה. אנחנו עם 200,000 מנויים בשידורי הטלוויזיה ב-IP, זה הרבה מאוד. אנחנו הולכים להיות חברת השידורי הטלוויזיה ב-IP הגדולה בישראל, וזה מחייב אותנו, זה מחייב אותנו להמשיך לפתח, להמשיך להסתכל ולראות מה הלקוחות שלנו רוצים, ואני מבטיח לכם שנמשיך לעשות את זה. תודה רבה. יופי, תודה רבה דרור. בעצם אנחנו נעבור עכשיו לשאלות שיש לכם. למעשה אתם יכולים לכתוב אותן כעת בצ'אט, יש רק כמה שיהיו זריזים, ואנחנו נציג אותן כאן. אז קודם כל, שאלה מתבקשת, את מה העלות ללקוחות, ואני גם אוסיף למי ששאל אותי בוואטסאפ במקביל, לא שלא הזנתי לך ב-100%, איך מורידים את זה? איך הלקוח מוריד את ה... אוקיי, אז קודם כל, כמו שאמרתי, לקוחות יס פלוס, ללא תוספת תשלום, כל החבילה הזאת, וכמובן שכמו שאנחנו אומרים, היא תורד ללקוחות בצורה אוטומטית, והלקוחות יקבלו ידוע על הדבר הזה, ובעצם לחיצות פשוטות בממשק, או לחיצה פשוטה במובייל, הדברים האלה יתאפשרו לכולם, כאמור, בשבועות הממש ממש קרובים. אולי, מהן מגבלות ההורדה אנחנו נשאלים? האם אפשר להוריד תכנים מקטשאפ, או שמדובר ב-VOD? אוקיי, יש לנו כמובן בדבר הזה אין שינויים, יש לנו את ה-VOD עם עשרות אלפי התכנים, יש לנו את הקטשאפ, צריך לזכור, הכי גדול בארץ עם 130 ערוצים, גם ברמה העולמית הוא נחשב מאוד מאוד גדול, כאשר בדבר הזה אין בעצם שינויים ולא נעשו שינויים. איציק, אתה רוצה לחדד בעניין הזה? כי אם אתה יכול, כן? אז כמו שדרור הזכיר, כרגע ההורדה של התכנים בגלל זכויות התוכן היא רק ב-VOD, אבל אנחנו חושבים קדימה אם להוסיף תכנים נוספים. אוקיי, מתי תהיה אפליקציה לטלוויזיות? אנחנו נשאלים. אנחנו ב-YES Plus יש לנו היום כמובן תמיכה בכל טלוויזיות האנדרואיד, ובמהלך 2022 אנחנו נצרף גם את LG וסמסונג ותהיה חוויה מושלמת. האם עדיין תהיה לנו מגבלה של ניגון תכנים מאפליקציית המובייל כשאנחנו נמצאים בחול? כן, הדבר הזה כמובן הוא מותנה זכויות תוכן, ולכן כמו שאמרתי אי אפשר יהיה לצפות, אבל אני מזכיר שיש את ה-Download to Go שהוא יכול לתת פתרון לדבר הזה. ואם יש לי את השלט הישן ואני מעוניין בשלט החדש, איך אני מקבל אותו ומה העלות של השלט החדש? אוקיי, אז כמובן כשנצא נודע בדיוק, אבל העלות היא עשרות שקלים בודדים,
מתקשרים, הוא הכי טוב בדיגיטל, ואפשר עם שליח לקבל את זה הביתה, מאוד מאוד נוח, וטוב לכולם. זהו, נדמה לי שענינו, ענינו גם על השאלה איך אנחנו מורדים את החידושים, שזה כאמור יורד אוטומטית לכולם. זהו, אז תודה רבה שהייתם איתנו. מי שיש לו עוד שאלות ורוצה חומרים נוספים, אנחנו כמובן נשלח לכם עם סיום המפגש, אבל אנחנו זמינים עבורכם לכל דבר ועניין. תודה רבה שהייתם איתנו, ונתראה בהשקה הבאה. תודה לכם, תודה לכולם. תודה.